אני הייתי על הדלת ודחף אותי גולדשטיין ויכנס ונתן לו רוח. וחיה מישהו אחר או רק הוא? מה שאני ראיתי רק גולדשטיין בפנים. כשהוא היה בתוך האיברמיה, בתוך הישחקיה, הוא ראה את הדלת שמובילה לאיברמיה. אם אתה כאן דחל אל-אסחקיה, שופת אל-באב אלי בוודה לאיברמיה? כן. היה פתוח או סגור? כן, מפתוח ולא מסקר. לא מסקר, אני שופת. היה סגור, ככה אני ראיתי אותו. איך היה סגור? ממה? כיף כאן מסקר, באיש כאן מסקר. طبعا لما قمت الساعه 4 وضعت بيدي انا الكرسي وقطعه من الخشب كمفاجاه كشكمتي بشهر 4 نسمتي بمو يداي التكسه وגם مو خشب لا خشب وגם كرش كرش وגם كرش وفي هنا في الكتاب ومش بالزور ده شنبل ואני שומע, מה?